תגיד אבי, אבל אתה בסדר עם הטיול הזה? אתה כאילו... כי בכל אופן לקחו אותך מהבית. המטרה שלהם זה לנסות שהמסע הזה יהיה בשבילי איזשהו תהליך, הזדמנות אולי לחשוב אם אני יכול לעשות משהו אחר עם החיים שלי. וטיול בגרמניה יסדר את זה? מה אתה מתרשם? אני מסוגל, בן אדם שמסוגל לקחת החלטות אחראיות? אני יכול להיות אבא לילדים? לא, אתה יכול לעשות? לא, לא, לא. לא, לא, אמיתי, אני חושב שאתה יכול להיות אבא לילדים, כן. אתה צריך אמא ממש ממש חזקה ודינמית, ושתוכל להיות גם אמא וגם אבא, ואז אתה תוכל להיות גם אבא. אתה אוהב ילדים, אני מכיר אותך, אתה אוהב ילדים, מה זה לא? לא, אתה יכול להיות אחלה אבא, באמת. אוקיי. אני לא יודע מי, אמיתי, כאילו, מי תיקח? אתה הרי פסיכופת. אתה פסיכופת, זה באמת. רואים, אתה כאילו צוחק, אני מסכן, לא יודע מה הייתי בחיים, אבל אתה הרי שונא אדם. אתה חושב שיצא לך משהו מפה? כלום לא יצא, תחזור לאותו חור בתל אביב. איזה איש רע. אתה צריך להיפתח, אם אתה כבר בגרמניה, טיפה להיפתח, באמת. אבל אני דווקא מנסה. תראה, רציתי גם להתייעץ איתך. אחת המערכות שלי, היא קבעה לי להופיע מחר סטנדאפ באנגלית. הנה, תודה. מול קהל דובר גרמנית. עכשיו תקשיב, אני בדקתי פה על הגרמנים, אני בדקתי את הבדיחה על גוגל, הם לא מבינים מה אני רוצה מהם בכלל. תשמע, זה הסגנון שלך, הוא לא מתאים לכל מקום, מתאים לסלון אחד או שניים בתל אביב. בוא נתמקד באיך אתה עובר את זה. יש לך משהו שאתה יכול לתת לי על ברלין, על אירופאים, איזה בדיחה, גרמנים, משהו ש... מה אתה מפיל עליך? יש לי בדיחות על אירופאים? אין לי בדיחות, יש לי בדיחות על אשתי, אתה רוצה בדיחות על אשתי? יש לך משהו? אבל אל תעשה חומרים, פשוט תיפתח ותספר את כל מה שיש לך. אתה יותר מצחיק שאתה לא כותב. ודבר איתי גם מחר, אני, אתה יודע, אני לא עובד בצבא, אבל אתה מסודר. סבבה, יאללה.